בספר שמואל א' בפרק כ"ח מסופר סיפור. שאול נאספו על הפלישתים, הם מקיפים אותו, הוא לא ידע אם לצאת לקרב או לא. שמואל הנביא כבר נפטר, שמואל הנביא כבר לא היה חי, הוא לא רצה לשאול באורים ותומים, לא ניגש לברר כרגע למה, הוא לא שאל באורים ותומים. הוא היה במצב שהוא לא ידע מה לעשות, הוא היה בדילמה אמיתית. מצד אחד יש לו פלישתים מסביבו, מצד שני הוא לא יודע מה לעשות. אמרו לו שיש אישה אחת שיודעת להעלות באוב. אסור לעשות את זה, אסור להשתמש בבעלת האוב, אבל כתוב בחז"ל שהסיבה היא שהוא עשה את זה בגלל שהוא חשש מפיקוח נפש, ואמר, היות ומדובר בפיקוח נפש, התירו, בגלל פיקוח נפש, התירו לעשות את זה. הוא הלך לבעלת האוב, ובעלת האוב הוא התכסה וכיסה את עצמו בבגדים כדי שלא יזהו אותו, והוא בא בפניה והוא מבקש מבעלת האוב, תעשי טובה, תורידי לי בבקשה את שמואל הנביא. איך שהיא שמעה את הבקשה הזאת, היא אומרת לו, אתה שאול, אתה תהרוג אותי. אומר לה שאול, אל תדאגי, במקרה הזה אני לא יהרוג אותך, תורידי לי את שמואל. כתוב בחז"ל במדרש רבה, כתוב ששמואל הנביא ישב, פתאום הוא מקבל הודעה שהוא מוזמן, הוא לא ידע לאיפה. מזמינים אותו, וברגע שמזמינים אותו לצאת, שמואל הנביא כבר יושב במטיפתא דרקיע, שמואל הנביא כבר הגיע למה שהרמב״ם קורא לזה, צדיקים יוישבים ואתרויסיהם בראשיהם ונהם מזיו השכינו. הוא הגיע לשיא העידונים שיכולה נשמה להגיע, הוא יושב כבר אחרי הדין שהיה לאחר 120 שנה, הוא כבר מגיע לעידון הכי גדול של הנשמה, פתאום באים אומרים לו, אדוני, קוראים לך. שמואל נבהל, הוא תופס את מוישה רבינו, אומר, בוא איתי, אני לא הולך לבד. האישה למטה בעלת האוב רגילה שהיא מורידה אנשים באוב, כשהיא רואה שהם יורדים היא נבהלת ונותנת צעקה. מה היא נבהלה? כתוב, אומרת האישה בעלת האוב, אומרת לשאול, אלוהים ראיתי עולים. מה היא נבהלה? כתוב בחז"ל שהיא ראתה, בדרך כלל היא מעלה באוב, ואלה שיורדים באוב יורדים עם הראש למטה ורגליים למעלה, זה דרך הירידה באוב. פתאום היא רואה יורדים לא אחד אלא שניים, ראיתי אלוהים עולים, עולים זה שניים, והיא רואה אותו יורדים שניים, רגליים למטה, ראש למעלה. היא כל כך נבהלה, היא בחיים לא ראתה תופעה כזאת, היא נותנת צעקה מרוב פחד. מי ירד? אומרת הגמרא, ירד שמואל ואיתו ביחד מוישה רבינו. ולכן היא אמרה, ראיתי אלוהים עולים, כי מוישה רבינו יש לו את התואר הזה. פעמיים מוזכר משה בתואר הזה, אחד בפרשת וזאת הברכה, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל. אומרים חז"ל, מחציו ומטה איש, מחציו ומעלה אלוקים. השני, כתוב בפרשת שמות, הנה נתתיך אלוהים לפרעה. היא רואה את מוישה רבינו מגיע. ברגע שהם יורדים שניהם למטה, פתאום שמואל הנביא רואה את שאול, אומר לו, למה הרגזתני להעלות אותי? מה עשית? הוא שואלת שאול המלך. שואלת הגמרא, מה הוא כל כך נבהל? מה הוא נבהל? אומרים חז"ל, הוא פחד שמא קוראים לו לדין מחודש, ואם קוראים לו לדין מחודש, הוא הביא אתו את מוישה רבינו, אמר, בוא אתה תעיד שכל מה שעשיתי, עשיתי על פי דין תורה. סחב איתו את מוישה רבינו, אמר, בוא איתי ביחד, אני לא מוכן ללכת לבד. רבי אליעזר, כי אבי מתי להי קרוא, הוי בוכי. רבי אליעזר, כשהגיע לפסוק הזה, ששאול, ברגע ששמואל יורד למטה, והוא אומר לו, למה הורדת אותי? רבי אליעזר, כי אבי מתי להי קרוא, הוי בוכי, הוא היה בוכה. שמואל הנביא אחרי 120 שנה, הוא כבר עבר את כל הדינים בשמיים, הוא כבר נמצא במקום עידון הנשמות, פתאום מזמינים אותו לדיון
ואז הוא צועק על שאול, למה הסגרתני? למה עשית את זה? למה הבאת אותי לפה? אם שמואל כל כך פוחד מיום הדין, שהוא סוחב איתו את מוישה רבינו שיגן עליו, מה נאמר ענן? מה אנחנו נאמר? כשהקדוש ברוך הוא יבוא וישאל, פתאום נקבל זימון. שמואל הנביא, שהיה נביא לאלוקים, כתוב בפסוק, כך אומר דוד המלך, מוישה ואהרון וכוי ענוב, ושמואל בקוי רשמוי. הוא לוקח איתו להגנה את מוישה רבינו, מהפחד, מי יודע מה רוצים ממנו. את כל זה הקדמתי לקראת ראש השנה. הוא יום מאוד נחמד. אוכלים רימונים, תהנים, אוכלים רוביה וסילקה וגזר, ותוקים קצת בשופר, ברוך השם. יום נחמד, הוא יכול לנסוע לרמדה. אין שום בעיה. מי שפותח את הפיוט של רבי אמנון עם הגמצא, עובר לו החשק מהכל. ברגע אחד הכל נמחק לו. הוא שם על השולחן את כל מה שקורה ביום הדין. הוא נתן את תוקף קדושת היום כי הוא נורא והיום. כך הוא פותח. אתה מגיע לימים הנוראים. היום הזה הוא נורא והיום. רבי אמנון ממגנצה שם על השולחן, הוא אומר, אכלת אתמול רימון, הכל נחמד. תדע לך שאתה נמצא ביום שהוא נורא והיום. הוא לא נותן אפילו פינה לברוח. תדע לך. ובוא תנשא מלכותך ויקון וכסת כיסך ותשב עליו באמת. הוא כותב שם, אפילו מלאכים יחפזון וכי להורדה יוחזון, ויאמרו הנה יום הדין לפקוד על כל צבא מרום בדין. הוא שם את הכל על השולחן עם כל הפרטים שלא תוכל רגע אחד לנוח. הוא שם את הדברים במלוא העוצמה, ומשום מה בתפילת הלחש אין לנו שום הזכור ליום הדין. למה העלימו חז"ל מתקני התפילה את יום הדין? למה לא מאזכרים את זה בתפילת יום הדין? כותב הטור, כמדומני בסימן תקפ"ב, כותב הטור שחכמינו ז"ל, צריך לדעת שהיום הזה הוא יום יומטב, הוא יום חג. הוא יום חג, ומברכים שהחיינו בקידוש, זה יום חג. אבל חכמי ישראל נתנו לנו בתוך התפילה איתותים לגלות לנו את הפחד הנורא של יום הדין. כותב הטור, בתפילת ה-18 מזכירים 3 פעמים את המילה ובכן. ובכן תן פחדך, ובכן תן כבוד, ובכן צדיקים. שואל הטור, למה ובכן? אומר הטור, ובכן זה תרגום של המילה אז. אז תן כבוד, אז צדיקים. שואל הטור, אז שיגיד אז. אז למה אתה אומר, אם זה התרגום של ובכן, זה אז תגיד אז. כותב הטור, אני אגיד לך למה. א' כל בכן, הוא אומר, המספר שלו הוא 72, זה כנגד שם בן שם אמבט, כך כותב הטור. אומר הטור, אני אגיד לך למה. חז"ל רצו להגיד לך, אוטוטוט, אתה הולך לפני מלכויות, זיכרונות ושופרות. אתה נמצא בראש השנה. איפה כתוב בתנ״ך המילה ובכן? ובכן מופיע בשעה שמבקש מרדכי מאסתר המלכה ללכת להתחנן לפני אחשוורוש. אומרת לו אסתר, אדוני מרדכי הצדיק, אני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. אם אני אבוא אשר לא כדעת, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. אומר בטור, לכן מופיע ובכן ובכן ובכן. אתה הולך עכשיו לדבר אל הקדוש ברוך הוא, ובכן אבוי אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. אם לא התכוננת, אתה נקרא אל המלך זה 30 יום. אתה כבר מראש חודש אלו תוקים בשופר. אתה יודע שאתה אמור לבוא אל המלך בעוד 30 יום. ולא באת אל המלך, אתה בא אל המלך אשר לא כדעת. לא התכוננת כמו שצריך. תדע לך, וכאשר עבדתי, עבדתי. כותב הטור, דע לך שחכמי ישראל, בתוך התפילה,
נתנו לנו איתותים שנדע לקראת מה אנחנו הולכים. ראיתי בספר של הרב אליושיב דברי אגדה, הוא מביא על מה שכותב רבי ינון ממגנצה, דברי משנה במסכת ראש השנה, שכולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מירון. שואלת הגמרא, מה זה כבני מירון? מביאה הגמרא שלושה דברים להסביר לנו מה זה כבני מירון. אחד, אומרת הגמרא, כבני אמרנה. כבשים שעוברים להתעשר יכולים לעבור רק אחד אחד, העשירי לוקחים שוט וסובעים אותו באדום עם צבע. כך עוברים אחד אחד. מה רוצים להגיד לנו? אז תגיד, מה זה כבני מירון? עוברים אחד אחד. אתה רוצה להסביר לי משל מה זה עוברים אחד אחד? תגיד, הסימונים. אתה מחפש מה? תגיד, חסר דברים שעוברים אחד אחד? כל דברים, גם כפתורים, אתה רוכס אחד אחד. אז תגיד, כבני כפתורו. מה אתה מחפש להגיד לי אחד אחד? מה אתה מביא לי כבני אמרנה? אומר הרב אליושיב, חז"ל רצו להגיד לנו, בוא אני אביא לך דוגמאות של אחד אחד, שכולם עוברים ולכל אחד יש צ'אנס למות. קברי אמרנה, העשירי מקבל מכה, הוא ממשיך לרקוד. הוא עובר בחזרה, שואל אותו, מה קרה? הוא אומר, הרגשתי איזה זץ, אבל לא היה רציני. הוא הולך הלאה, הוא ממשיך לרקוד, אוכל עשב ביחד עם כולם, מתכנן את הבנייה, את הווילה העתידית שלו. הוא לא יודע שבעוד חודשיים הוא עולה על המסעית, נוסע לירושלים, הוא לא פה. כבני מירון כמדרגות בית חורון עוברים אחד אחד. אם אתה זז טיפה, אתה נופל לתהום, אתה מת. הדבר השלישי, כחילות בית דוד, שואל הרב אליושיב, אתה רוצה להגיד כחיילים? תגיד כחיילים. למה כחילות בית דוד? אומר הרב אליושיב, כי הגמרא אומרת שכל היוצא למלחמת בית דוד נותן גט כריתות לאשתו. מה אם חז"ל אומר לך, תשמע, אדם שיוצא לראש השונה הוא יוצא כאילו למלחמת בית דוד. ייתכן שאתה צריך לתת גט כריתות לאשתך. ייתכן שזה הסיבוב האחרון. כל זה באים חז"ל, אומר הרב אליושיב, להכניס אותנו לפחד של ראש השונה. נוירו ואויוי, כך אומר לנו רבי אמנון ממגנצה. בספר דרשות המגיד של רב שבתא יודלביץ', מביא רב שבתא יודלביץ' דבר נורא. בשם רבי סרזן מן מלצר, ראש ישיבת עץ חיים, בעל מחבר ספר אבן האזל, כתוב בחז"ל שאנחנו תוקעים בראש השונה 100 קולות. למה צריך לתקוע 100? ב-30 אפשר לצאת. אומרים חז"ל שתוקעים 100 קולות גם במיושב, גם במעומד. למה? כתוב בתויסס בשם האורוך. אומר תוספות, בגלל שהאימא של סיסרא יבבה 100 יבבות. כך כתוב. שנאמר, בעד החלון נשקפה ותיבב אם סיסרא, גמירי. שהאימא של סיסרא יבבה 100 יבבות. סיסרא לא הגיע הביתה, והאימא שלו יבבה 100 יבבות. שואל רבי סרזן מן מלצר, מה מעניין אותנו כמה יבבות יבבה אימא של סיסרא? מצידנו שהיא תמשיך עד עכשיו ליבב. מה מעניין אותנו האימא של סיסרא יבבה 100 יבבות? למה נפקמינה כמה יבבה? שתייבב, מה זה אכפת לנו בכלל? כותב רבי סרזן מן מלצר דבר נורא. כתוב במדרש, תפתחו מדרש שמופיע בילקו שימוימי בספר שופטים. סיסרא היה שלט על רוב העולם בכוחו. הוא שלט בכוחו על רוב העולם. לסיסרא היו 40,000 ראשי גייסות, שכל ראש גייס מתחתיו 100,000 חיילים. תארו לעצמכם כמה מיליוני או מיליארדי חיילים היו לסיסרא. והוא המצביע הראשי. לסיסרא, למרכבה שלו, היו מחוברים 900 סוסים להוביל אותו. סיסרא היה אדם שהיה מרעיד בקולו ומקפיא בקולו בני אדם, חיות וחומות. כתוב במדרש שהוא היה מגיע לחומה, נותן שעגה, החומה נופלת. הוא היה רוצה להקפיא בן אדם, היה צועק עליו, הוא יותר לא זז. היה מקבל אירוע מוחי על המקום ונשאר ככה. הוא היה רואה בהמה שרוצה לצוד אותה צעיד, הוא רוצה לתפוס צבי, הוא לא צריך לרוץ אחריו. נותן שהגה, צבי נעצר. ניגש, תופס אותו, לוקח אותו הביתה לצהריים.
כתוב בחדל ילקו שימוינית ספר שופטים, אומר המדרש, ולא הייתה מלחמה שערכה לו לסיסרה למעלה מארבע שעות. מקסימום ארבע שעות. הוא סימן מקום, זה הכיבוש, יצא עם החיילים שלו, הו, נתן פרק חזנות, אין חומה, כולם נכנסו, הלכו הביתה. ארבע שעות, אין חומה, אין מדינה. הוא שלט על רוב העולם, כך כתוב בחזל. אין מלחמה שלוקחת יותר מארבע שעות. סיסרא אומר לאמא שלו, אמא לה, יש איזה יהודי עם קבוצה קטנה, יש איזה אחד, קוראים לו ברק בן אבינועם, הוא יש לו איזה 10,000 חיילים, אני הולך לשיר להם קצת. אני חוזר לצהריים, תכיני צהריים. 10,000 חיילים מול מיליארדי חיילים של סיסרא. 10,000 חיילים. ומרוב פחד אמרו לו, תשמע, אבל היהודים הם אין להם הרבה, אבל הקדוש ברוך הוא איתם. הוא אומר, אין בעיה. הוא יוצא למלחמה הזאת עם 900 רכבי ברזל. אם הם כאלה שיש להם עזרה מלמעלה, הוא ייקח טנקים. קח טנקים מרכבה. הוא יצא למלחמה, מוכן למלחמה. האמא של סיסרא שומעת שהוא חוזר לצהריים, הוא אומר לה, אני חוזר לצהריים. הוא יצא ב-8 מהבית, 10,000 חיילים, זה מלחמה קטנה, הוא יוצא בשעה 8, והאמא שלו אומרת, 4 שעות 12. השעה כבר 1, איפה הוא? 2, איפה הוא? מדוע בושש סיסרא לבוא? מדוע איחרו פעמי מרכבותיו? כבר בא 6, כבר עברו 6 שעות, איפה הוא? כבר 2 בצהריים, הכנתי לו צהריים, משהו עובד, אין, זה הכל מוכן, עוד מעט הכל יישרף. אין מיקרוגל. הוא אמר צהריים, הכנתי לו ב-2, איפה הוא? וסיסרא ללא מגיע, הוא היה רווק בן 30, הוא לא מגיע. אומרת האמא שלו, או, בטח יש הרבה שלל. אולי היהודים יש להם הרבה כסף, זה היה לפני מעדוף, היה הרבה כסף. הוא אומר, אולי יש להם כסף, הוא בטח מחלק את השלל, לכן הוא מתעכב. יופי, נרגע, הרגיע את השכל שלה. חולפת עוד שאמר, נו, איפה הוא? לא בא. אולי מצא שידוך. שידוך אולי מצא. ברוך השם, יחזור עם קלה, יביא נחת לאמא. מגיע אחרי צהריים, וסיסרא לא חוזר. מגיעים שני קצינים מקצין העיר, גברת סיסרא, צער ויגון קודר, סיסרא נפל במלחמה, איזו אישה אחת, יעל, שום כדור, לא יריקה, עם כוס חלב של תנובה, איזה יתת קטן דפקה לו בראש. שם ירחם, האדם הגדול הזה, עם מרכבה של 900 סוסים, מיליארדי חיילים, גורניש מתנישת, הכל נגמר, אין סיסרא. ותיבב סיסרא, ותיבב אם סיסרא, אומרים חז"ל, גמיר אלהו לרבונון. 100 יבבות יבבה אמא של סיסרא, מאיפה יודעים? אולי 104? אולי 97? מי אמר להם 100? פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא שלח מלאך לספור את היבבות שלה, אחרת לא יודעים. אין סתם, אף אחד לא עמד שם, אמר עם הסטופר, תתחילי לייבב, אני לוחץ. מי יודע, מאיפה יודעים? הקדוש ברוך הוא שלח מלאך ואמר, תספור כמה היא מייבבת. 1, 2, 100, ב-100 נגמר לה הכל, לא יוצא יותר קולות. אומרים חז"ל, בראש השנה תתקע 100 קולות ליד הבימה, למה? בגלל האמא של סיסרא. מה קשורה האמא של סיסרא, 100 קולות, כשדע אנחנו צריכים לתקוע 100 קולות. אומר רבי סרזן מלצר דבר נורא, בני אדם מגיעים לראש השנה עם ביטחון של סיסרא. אין לו אמנם ארמיה של 40,000 ראשי גייסות עם מיליארדים, אבל האדם לעצמו, כל אחד מרגיש את עצמו סיסרא. ברוך השם, הוא אומר, בריאות בסדר, ברוך השם, הוא שם, עשה בדיקת דם, כל הבדיקות באמצע, לא ימינה, לא שמאלה, הכל באמצע. הוא אוכל גזר, אוכל חסה, אוכל כרוב, עושה ג'וגינג, ברוך השם, אין לו קולסטרול, אין לו קלציום, הכל עובד, ברוך השם, הכל ברוך השם עובד בסדר. בריאות בסדר, אישה בסדר, ילדים בסדר, פרנסה ברוך השם. יש לו גם כוח לישיש, כוח לקשיש, יש לו עוצמה, יש לו רקפת, גם פנסיה עתידית, הוא פיזר את זה.
אם טדי הריסון טיפול, יש לו בדיסקונט. הוא מסודר, פאגי אף פעם לא ייפול, הכי הרבה כסף יש בפאגי. הוא מסודר. פיזר את כל ההשקעות בכל הבנקים. הוא מסודר. הוא מגיע לראש השנה, ברוך השם יש לו חליפה חדשה, עניבה. הוא ניגש לראש השנה, יום הדין, אומר, ריבונו שלם, יש לי בקשה. את התיק שלי אל תפתח בכלל. תעביר אותו. אל תסתכל. תשאיר את המצב בסטטוס קוו. תשאיר אותו, אני מבקש, אל תיגע, לא לחיוב, בסדר המצב. אין לי תלונות, תמשיך הלאה, תזרום. תזרום. אומר רבי סלדן מלצר, האנשים שבאים לראש השנה כמו סיסרו, באים עם ביטחון שהכל בסדר, הם רק הולכים לארבע שעות, הם הכל מסדרים, יש להם קשרים בכל העולם. גם סיסרא היה בטוח שככה זה יישאר לנצח. גם האמא של סיסרא הייתה בטוחה שהבן שלה יגדל אותה עד גיל 97 ויבנה לה בית אבות שיהיה רק היא תהיה, זה יקראה בית האמא על שמה. היא תהיה שם לבד והוא יטפל בה. היא דמיינה הרבה דמיונות, אומר רבי סלדן מלצר. ברגע אחד הכל נגמר. ברגע אחד, ביום בהיר אחד, הוא אומר לאמא, אני חוזר בצהריים, והוא חוזר במיטה. אומר רבי סלדן מלצר, באים חז"ל ואומרים לך, תתקע 100 קולות. אל תרגיש את הביטחון של האמא של סיסרא. תדע שבראש השנה שום דבר לא בטוח. כלום לא בטוח. מתחילים מאפס. כדלים וכרשים דפקנו דלתיך, כך נאמר בעזרת השם מוצאי שבת. כמו אני שבא לבקש תרומה, אין לו כלום. כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. זה ראש השנה.